תודה רבה נטלי, ואני אתחיל בכמה תודות ואחרי זה אני אעבור לדברי האשמה קצרים. אז באמת קודם כל, תודה ענקית לנטלי דוידזון. היא אמרה שמגיעה להמון אנשים תודה, אבל התודה הכי גדולה מגיעה לה היא זו שגם ניצחה על הוועדה המארגנת, אז באמת... את הוועדה, חברי הוועדה המארגנת האחרים, עפרה בלוך, אייל גרוס, אלון חספר ודורין לוסטיג. אני רוצה גם לחזור על התודות לאייקוס סניף ישראל, שני היורים, גם יניב רובנאי וגם פרופסור קילה סטופלר, למזכירת אייקון המקומית נועה קוורטץ ומנהלת הבלוג שני שניצר. אני רוצה גם להודות, היו תלמידים מעורבים ש... עזרו מאוד מאוד בארגון הכנס, יהב חרוש, אייל כנפי, אגר קמינר ומיכאל מוליש, אז המון המון תודה. ולבסוף, לאלה ג'ורינסקי, שהייתה המפיקה של כל האירוע, שבאמת עשתה עבודה מדהימה ואחראית על הכל, וגם לאיילת קריספי נגוזי, שסייעה ותמכה ועזרה, ובינתיים יש את כל ה... באמת ההפקה הנפלאה והמרשימה, אני מקווה שלא שכחתי אף אחד באף אחד. אני מאוד שמח לברך אתכם ואתכם לכנס השנתי, שזה הפעם הראשונה שאני אתארח באוניברסיטת תל אביב, ובמיוחד אני שמח לארח אותו בנסיבות העכשוויות של המצב. אז אולי המאפיין העיקרי של המצב הוא הכאוטיות שלו, היהודיות שלו, במובנה הבסיסי ביותר. מצב שהוא כה פרוע ולא ברור, שהוא מזמן קריאות פרשניות מכל סוג. הוא רגע חברתי שהמשמעות שלו לא נתונה מראש, ולכן כל הפרשנים, כל הפרשנויות, כל התיאוריות וכל הידע מגויסים מיד כדי לנסות לתת לו משמעות, לתת לו פשר. כל תיאוריה פרשנית מיהרה להסביר גם מדוע זו היא שתמיד ידעה, או שיכולה להסביר באופן הטוב ביותר את המצב. זו הכלכלה, זה הכיבוש, זו הטכנולוגיה, זו הדמוגרפיה, זה בית המשפט, זו הפטריארכיה, זו הגלובליזציה, זה משבר האקלים, וכן הלאה וכן הלאה פרשנויות שכולן יודעות ומבינות ומנסות לתת פשר למה שנדמה לעיתים כפורץ את גבולות הידע שלנו וכמאתגר את כל הסכמות התיאורטיות שלנו. לעיתים נדמה לי שאנחנו כמו צ'ארלי צ'פלין, שממשיך, ואתם זוכרים בזמנים מודרניים, בתנועות המלקחיים, גם הרבה לאחר שנותק מפס הייצור, הוא ממשיך להפעיל את הגוף, את הסכמות שלו, לפי המתכונת המוכרת, למרות שאנחנו כבר רחוק מהמפעל ורחוק מפס הייצור. וככה גם התיאוריות שלנו לפעמים נדמות לי כאותן תנועות על רק או על משהו שכבר לא רלוונטי. במובנים רבים הרקע הזה, המצב ממחיש לנו את מה שאולי אנחנו תמיד. שלמרות הספציפיות של המצב הישראלי, אנחנו גם בתוך תנועה שהיא בתפיסה גלובלית לגמרי. וכמו שליברלים ואנטי-ליברלים בתקופת הנאורות נתנו בוודאי הסברים מקומיים למה שקרה בארצם, למרות שבעצם מדובר היה בתנועה גלובלית, כך גם אנחנו מתעקשים להבין את הרגע הזה במונחים מקומיים, למרות שמדובר בתנועה דרמטית וגלובלית של הרוח אם להיות לרגע הגליאני. ואולי זה בכלל להפך, שאין דבר כזה תנועה גלובלית, אלא רק אירועים מקומיים, בודדים ומבודדים, וכל ניסיון לאחד אותם תחת מסגור משותף, פופוליזם, דעיכה דמוקרטית, נסיגה ליברלית וכיוצא בזה, מחמיץ את העיקר שלהם שהוא הספציפיות, הקונקרטיות, הקונטינגנטיות המקומית שלהם. התנועה הזו בין הקונקרטי לכללי, בין הלוקלי לגלובלי, נראית לי בסופו של יום הכרחי. היא מאפיינת את האקדמיה, את החיפוש של המאוחר המשותף, את ההתעקשות על ידע שהוא לא רק מקומי, אלא גם גלובלי, אוניברסלי, אבל הוא לא רק אוניברסלי, אלא גם כאמור קונקרטי. כשלעצמי אני תוהה מה יהיה המקום של המפעל האקדמי בעולם החדש שלעברו אנחנו צועדים. עולם שמערבב את הקדמה הטכנולוגית והאידיאולוגית של הליברליזם האוניברסלי עם האטביזם הימי ביניימי השבטי שאליו אנחנו צועדים. עולם שבו תמונות העולם שלנו הולכות ומתפצלות, שבו האמת העובדתית הופכת להיות מפוררת יותר ויותר. כאקדמאים, אני חושב, נצטרך לשאול את השאלה האומנם אין אקדמיה בלי דמוקרטיה, כפי שאומרת היום הסיסמה? או שמא אנחנו יכולים, או אפילו מוכרחים ומחויבים, להמשיך במפעל הידע שלנו, למרות שהעולם עובר שינויים רדיקליים, ולמרות שאולי אנחנו הולכים ונפרדים מהדמוקרטיה הליברלית. שיהיה לנו
המשך יום מרתק. תודה רבה.